תירגע! תתבייש! די, אל תיגע בי! לא אתה! תקשיב לי ותקשיב לי טוב! אני קניתי מכם 9 קמעות לביטול חתונה! מחר החתונה! תן לי מי שמעליך, תן לי את העליון, את הכי גבוה. אני ארצח אותה, אני ארצח אותה. במו ידיי אני ארצח אותה. אני אתלה אותה מהשפה ואני ארצח אותה. בסופר! אוצר! שלי! מתחתן! בסופר עם בן שלי! אוצר! מתחתן! בסופר עם בן! רבותיי, אנחנו טסים עכשיו מעל שפע יששכר. אם תסתכלו מהחלון הימני, תוכלו לראות את אמנון טיטינסקי בוכה כמו ילדה קטנה. תודה שבחרתם לטוס כוכבה. לא גועל נפש, גונבי אוצר! את רוצה להשתתף בקליפ ותגיד גונבי אוצר! אוי, 12. לא נכון, אוף, אתה לא אמיתי. מה זה, מה קרה? השרת נפל, אין רשת. מה זה? לאן זה? לתת יד לשרת, מסכן, נפל. לעזור לו לקום. מה, אתה הולך למילואים? לא. אז למה השפם? תפסו אותי. לי כבר כאן, אז אין לי למי לאחל.